ניתוחי עיצוב הגוף הינם ניתוחים המתבצעים זה שנים רבות. לאחרונה הפכו ניתוחים אלה לשכיחים יותר, בעיקר לאור העובדה שאנחנו מתמודדים היום עם אוכלוסיות צעירות שסובלות מהשמנת יתר, וירידה גדולה במשקל תותיר באזורי גוף שונים עודפי עור ושומן שלעיתים אינם יכולים לחזור ולהתכווץ לממדים המקוריים שלהם. נדבר היום על ניתוחים לפתרונות באזורים ייחודיים, הזרועות והירכיים הפנימיים. הקבוצה העיקרית שתפנה לניתוחי הזרועות והירכיים הפנימיים תורכב מנשים או גברים שירדו הרבה במשקלם וסובלים עתה מעודפי עור ושומן. קבוצה מצומצמת יותר הינה אותה קבוצה של מטופלים או מטופלות הסובלות מהצטברות עודפי עור ושומן באזורים אלה מאז ומתמיד. עובדה הקשורה יותר למרכיב התורשתי של הבעיה. לא מתאימים לניתוחים אלה גברים או נשים בעלי משקל עודף, בעלי ציפיות לא מותאמות או כאלה בעלי גורמי סיכון רבים. ניתוחים אלה מאוד יעילים ומהווים את הפתרון היחידי לנפילת הרקמות המתרחשת באזורים אלה שאין להן כל פתרון אחר. כשאני יושב עם המטופלים שלי ומדבר איתם על ניתוחים אלה, אני אומר תמיד שהמכשול הגדול ביותר הוא בכל הנוגע לצלקות הניתוחיות. את הצלקות אנחנו מתכננים לפני הניתוח. בזרועות קיימים שני סוגים של צלקות. האחת צלקת ארוכה, המתחילה מבית השחי ומגיעה עד למרפק, והשנייה קצרה, שמרביתה ממוקמת בבית השחי. בירכיים לעומת זאת, הצלקת הבסיסית תהיה בקו המפסעה. הניתוח עצמו נערך בהרדמה כללית, אורך כשעתיים עד 3 בממוצע. לאחר הניתוח אנחנו חופשים את הגפיים במכוחי לחץ או בחבישות אלסטיות, והמטופלים הולכים לביתם בדרך כלל לאחר לילה אחד של אשפוז. ההחלמה נמשכת כשבועיים, בהם אנחנו מטפלים בעיקר בבצקות המתרחשות לאחר ניתוח ובשימור התפרים. חשוב להימנע משכיבה ממושכת, ואני ממליץ למטופלים שלי לבצע פעילות פיזית מתונה. את הצורה הסופית של הגפיים ניתן יהיה לראות רק לאחר מספר חודשים. ניתוחי מתיחת הזרועות והירכיים הינם ניתוחים יעילים מאוד, שיביאו בדרך כלל לירידה משמעותית בהיקפים, יסייעו בהתאמת ביגוד מתאים ויחזקו את תחושת הדימוי העצמי של המטופל.